שלום כולם, מה שלומכם? כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הרביעי ל-11 בנובמבר 2017. קודם כל אני רוצה להגיד לכם שהשבוע מתארחת אריקה רייבן, שהיא קוראת טארוט ומטפלת בווידאו שלי באנגלית, ואתם מוזמנים לצפות גם בו, היא נותנת גם אינפוט מהקלפים לאותו היום. בואו נראה מה יש לנו השבוע. אז ככה, אנחנו מתחילים את השבוע הזה עם סי אנרגטי של החודש, עם ירח מלא בשור. זה זמן שמאוד חשוב שאנחנו נדע להוקיר תודה וליהנות מהחיים שלנו ולהיות בתוך חמשת החושים, ליהנות מעצם זה שאנחנו חיים בגוף, עצם זה שאנחנו חיים פה על פני האדמה במימד חומרי, ויש לנו את חמשת החושים ליהנות מהם: האסתטיקה בעיניים, המוזיקה הטובה באוזניים, הריחות הטובים באף, הטעמים הטובים בפה, וכמובן המגע הנעים על האור. אז זה זמן מאוד חושני, זה זמן שבאמת הסיפוק שלנו יכול לעלות ולגדול. אולם צריך להיזהר לא להיות מחוברים מדי לתוך הגוף, מדי לתוך החומר, ולא להיות מה שנקרא באנגלית attached to it. להבין שאנחנו לא הרכב, אנחנו הנהג בתוך הרכב. יש הבדל מאוד גדול, וכל עוד אנחנו זוכרים את זה, זה בסדר ליהנות מהנהיגה. ברגע שאנחנו חושבים שאנחנו הרכב, איבדנו את הנהג. יש גם מרובה לסרס, הלא היא דמטר, בזמן הירח המלא היום. תמיד עולות שאלות של כמה אני נותן, כמה אני לוקח, האם אני מקבל מספיק על מה שאני נותן, האם אני נותן מספיק, האם אני נותן את מה שאני צריך לתת. שאלות של כמה מול כמה אנחנו מקבלים ונותנים. החמישי לחודש, מרקורי, כוכב המחשבה, האינפורמציה, התקשורת, הניווט, נכנס למזל קשת, יעשה את כולנו לשבועות הקרובים טיפה יותר אופטימיים, טיפה יותר אוטופיים, טיפה יותר אמיצים, מאמינים באיזושהי תקווה שדברים יכולים להיות יותר טוב, שאם אנחנו נצא מהקומפורט זון שלנו, מאזור הנוחות שלנו, אנחנו נוכל להתגבר על המגבלות, נוכל להגשים את היעדים. יש פה השפעה שהיא מאוד, יהיה בסדר כזאת, היא מאוד, מאוד אופטימית, טיפה אופטימית מדי, וצריך לזכור לא לזרוק את, המחושבות ואת מה שנקרא את המוח השמאלי שלנו וההיגיון שלנו מחוץ לחלון וללכת רק עם הלב. עדיין כל המטרות הגבוהות שאנחנו יכולים לסמן בזמן הזה צריכות להיות מונגשות למציאות, כלומר צריכות לדבר עם המציאות. ברגע שהן לא מציאותיות לגמרי, אנחנו יכולים לאבד פה ולהתאכזב בסופו של דבר. אז כל המחשבה שלנו, כל הניווט שלנו קדימה בחיים הופכים להיות כלילים יותר, אופטימיים יותר ואמיצים יותר. מה עוד אנחנו צריכים להיזהר? אנחנו צריכים להיזהר לא להיות מטיפנים מדי בדעות שלנו. כשמרקורי וקשת נפגשים, אנחנו יכולים להיות מאוד צודקים וצדקניים בכל מה שקשור לדעות שלנו, ואנחנו צריכים לשים לב לא להיות בטוחים מדי בצדקת דרכנו. בשישי לחודש יש לנו יום שהוא קצת רגיש בארצות הברית, אנחנו לא נרגיש אותו פה כי אנחנו נישן באותו הזמן, אבל בלילה אצלנו ובמשך היום בארצות הברית, יותר נכון במשך הערב בארצות הברית, יש ירח במרובה לחירון ובמולות לשבתאי. זמן לא להיות קפדנים מדי, לא להיות שופטים מדי עם עצמנו עם אחרים, ולהבין שזה זמן רגיש שאנחנו יכולים לגעת בכאבים שלנו ובחולשות שלנו. בשביעי לחודש ונוס נכנסת למזל הקרב. כשוונוס, כוכב האהבה, מערכות היחסים, הסיפוק, ההכנסה, נכנס למזל האינטנסיבי של הקרב, כולנו הופכים להיות אינטנסיביים יותר בנושאים האלה של אהבה, מערכות יחסים והכנסה. בכלל, מה שמספק אותנו בחיים, אנחנו רוצים יותר, אנחנו רוצים את זה עכשיו, אנחנו רוצים גם איזושהי סוג של טוטליות ואינטנסיביות כדי לגרום לנו להרגיש שאנחנו חיים. אנחנו צריכים להיזהר, לא להיות אובססיביים מדי, לא להיות אינטנסיביים מדי, שאנשים יקבלו מאיתנו את החלסטר ויגידו לה, לכו קצת, תנו לי קצת מרחק, אני צריכה אוויר! אז זה צריך באמת לשים לב לדברים האלה בשבועות הקרובים. וזה גם זמן של התחלה שבו ונוס תצמד ליופיטר, תצמד לצדק. זה יהיה בדיוק ב-13 לחודש, אבל אנחנו יכולים כבר להרגיש את זה. וכל פעם שוונוס וצדק הולכים יד ביד בשמיים, זה זמן כיפי, זמן שאנחנו יכולים להנות יותר מהחיים. ועוד פעם, יש לנו את התמה הזאת שדיברנו על קודם,
אסור לנו לשכוח ולהתמכר להנאה הזאת, ולהיות רק בתוך ההנאה ולהגזים עם ההנאה, כי איפה שיופיטר, צדק, נמצא, הוא תמיד מגדיל ומרחיב, ויכול גם להגדיל ולהרחיב יתר על המידה. אז אנחנו יכולים לרצות את הכיף שלנו ואת ההנאה שלנו, ולא מעניין אותנו כלום. דבר נוסף הוא שאנחנו יכולים לרצות להרגיש את העצימות הרגשית הזאת בתוך מערכות היחסים שלנו, וזה דבר שיכול להשפיע עליהם גם לרעה. כי לרצות יותר זה לא דבר רע. לא בהכנסה שלנו, לא בסיפוק שלנו באופן כללי בחיים, לא במערכות היחסים שלנו והאהבה שלנו. אבל לרצות יותר מדי זה אחד הדברים הכי הרסנים שיש. בשמיני ובתשיעי יש לנו ימים שהם קצת רגישים. בשמיני הירח בסרטן, גם בתשיעי דרך אגב הוא בסרטן, זה ירח שהוא מאוד מלא דרמטי ומאוד רגשי ורגשני. בשמיני הוא יהיה קודם כל במרובה למרס בבוקר ואחר כך מול פלוטו. בבוקר צהריים אנחנו צריכים לשים לב לא להיכנס לאגרסיות וחיכוכים וריבים עם אנשים על כלום, וטיפה מאוחר יותר לא להיתקע בתוך הדרמה, לא להיות אובססיביים, לשנות את דעתנו בהתאם למה שקורה מסביב, ולא להיות נעולים על מה שקורה או שיקרה כפי שאנחנו רוצים את זה בדיוק, ולתת לדברים גם להיות מושפעים מהחוץ, להשתנות. לא לרצות דברים באופן טוטלי, להבין שהחיים האלה הם מיזוג של הרבה משתנים לתוך מרק אחד, שבסופו של דבר רוב הפעמים יוצא יותר טוב עבורנו מאשר מה שציפינו או דמיינו. ובערב הזה של השמיני חשוב מאוד שנדע להסתכל על דברים בצורה יותר אסטרטגית ופחות על הרגע עצמו כרגע. בתשיעי לחודש יש רצון גדול מאוד להתקדם קדימה בחיים שלנו, במיוחד בנושאים הרגשיים, במיוחד גם כן עם חברים או חברות. הירח בסרטן מרובה לאורנוס. אנחנו יכולים להיות גם חסרי סבלנות, אנחנו יכולים להיות גם עם מזג מאוד חם באותו יום. צריך להיזהר עוד פעם שזה לא ישפיע לנו על מערכות היחסים, במיוחד עם משפחה וחברים. בעשירי לחודש אנחנו יכולים להתחיל להרגיש אספקט שילווה אותנו בשבועות הקרובים בשמיים. הוא יכול להיות מאוד מאתגר אם אנחנו לא רגישים מספיק, ואם לא מפוקסים מספיק ומודעים מספיק. מרס יהיה במרובה לפלוטו, זה יהיה בדיוק ב-19 לחודש, ואז זה ישכח, אבל עד אז אנחנו נרגיש את האנרגיה הזאת נבנית. זו אנרגיה מאוד מאתגרת, וזאת אנרגיה שיכולה להיות אפילו מאוד אלימה. אנחנו צריכים להיזהר מהאלימות בחיים שלנו באופן כללי בזמן הזה, גם מהאלימות שיוצאת מאיתנו, גם מהאלימות שיוצאת מאחרים סביבנו. זו אנרגיה מאוד מאתגרת. אנחנו רוצים להתקדם, לשים את הרצונות שלנו על השולחן, להביא אותם לכדי מימוש, אבל יש משהו שהוא עדיין לא בשל לגמרי, יש משהו רגשי שמונע מאיתנו, יש דברים שהם מתחת לפני השטח, שהם לא בשליטתנו, שיכולים למנוע מאיתנו את ההשלמה הזאת. נדרשת שם התכווננות מחודשת, נדרשת שם התבגרות, וזה תהליך. זה תהליך, זה לא יכול לקרות כאן ועכשיו ומיד. את התהליך הזה כולנו נרגיש בזמן הקרוב. אנשים שהם יותר מודעים ומפוקסים ושלבים יחוו את זה בתור זמן שיכול מאוד להעצים, זמן שבו האנרגיות הזכריות בתוכנו שאולי היו חלשות מדי גדלות, ואנחנו יכולים להתגבר על מכשולים שפעם עמדו בדרכנו. אולם אם אנחנו גם ככה זכריים ואגרסיביים מדי, זו תקופה שאנחנו יכולים לחוות הרבה קונפליקטים, ניתוקים, חיכוכים וריבים, ויש להיזהר מכך. ב-11 לחודש הירח יעמוד במשולש לאורנוס ובמשולש לשבתאי. יש לנו משולש אש גדול בשמיים. זה יום מצוין להניע דברים קדימה. זה יום מצוין להניע דברים קדימה גם בעניינים האישיים שלנו וגם בעניינים היותר חברתיים שלנו. הירח באריה מביא איתו איזשהו סוג של מלכותיות לתוך הסיפור הזה, והמון צורך בז'ואה דה ויברה, בשמחת חיים, בחיות ובאיזשהו משהו שיהיה קשור לאגו שלי, שיהיה קשור ללב שלי, שהוא יהיה אותנטי עבורי, שהוא יהיה חשוב בשבילי, שהוא יהיה איזשהו משהו שאני אוכל לעשות פה עם הלב. והמשולש הזה בין אורנוס לבין שבתאי שמתקיים בשמיים בזמן זה ויהיה מדויק באותו יום,
הוא מצוין, הוא אספקט מאוד מאוד חיובי. כי הרי מי זה אורנוס? אורנוס זה המרדן הצעיר שבא עם ידע טכנולוגי מתקדם, שבא עם ידע מתקדם באופן כללי, אל מי? אל המורה הזקן, אל שבתאי, סטון, שעושה דברים כפי שצריך לעשות וכפי שאנחנו יודעים שהם צריכים לעשות. הוא בא ואומר לו, חביבתי שבתאי, אדוני ומורי ורבי, שים לב, יש כמה דברים שאפשר לעדכן, הם כבר לא כל כך רלוונטיים. אתה עושה דברים בדרך הישנה, אתה עושה דברים אולי כמו שאתה יודע איך עושים, אבל אפשר פה לשכלל דברים, אפשר לעדכן אותם ואפשר לעשות להם אדפטציה שתהיה הרבה יותר יעילה. בעוד ששבתאי, המורה הזקן, אומר לו, חביבי, אנחנו לא הולכים על כל דבר אקספרימנטלי, אני רוצה שיהיה לך הוכחות בשטח שאתה אכן יעיל, שזה נוגע במציאות בצורה טובה, ואז אני מוכן לתת לך קרדיט. כשהם עובדים ביחד, כמו שהם עובדים עכשיו בשמיים, זה זמן שמאפשר לנו התקדמות קדימה שהיא מאוד שקולה, התקדמות קדימה שיש לה תוצאות בשטח, במציאות, שהיא לא תלויה מאיזשהו ענף שהוא גבוה מדי, שהיא לא איזוטרית מדי. וזה מצוין, אז ה-11 יום מצוין להניע דברים קדימה, הן במובן האישי והן במובן החברתי. מתחילים קורסים חדשים ללימודי אסטרולוגיה התפתחותית, גם פרונטליים, גם וובינרים, וכמובן לייעוצים אישיים. אני אשמח שתפנו אליי, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.